אני רועי צור, בן 27, סטודנט פה בפקולטה בתל אביב למשפטים וגם סטודנט לניהול, במסלול ישיר לתואר שני. אני גם בתפקיד של יושב ראש מועצת הסטודנטים פה בפקולטה. וככל שאני עובר פה שנה ועוד שנה ולומד עוד קורסים, אני מגלה שככה זה סוג של, הייתי קורא לזה, תואר שהוא מבוא למציאות. אתה לומד באמת על דברים פרקטיים, על דברים ביום-יום, שאתה אחר כך גם יכול לבוא ולהשתמש ולעשות איתם הרבה מעבר למה שככה אפשר לחשוב שהוא משפטים. שמעבר לעניין הלימודי, גם יש פה הרבה פעילויות שאפשר לעשות מעבר. גם ספציפית פה בפקולטה בתל אביב, ובאמת, כמו שאמרתי, אני יושב ראש מועצת הסטודנטים, אז מועצת הסטודנטים פה בתל אביב היא עולם ומלואו של עשייה. יש גם פעילויות ואירועים ועניינים חברתיים כמו מסיבות ודברים כאלו שזה לא רק לימודים. וגם בעניין המקצועי המשפטי, אנחנו מעורבים בהרבה מאוד פעילויות, גם מול משרד המשפטים, מול לשכת עורכי הדין, מול גופים כאלו שאנחנו מבינים שאנחנו כסטודנטים באמת יכולים להשפיע על הדבר הזה שנקרא עתיד המקצוע המשפטי. חוץ מהדבר הזה שמועצת הסטודנטים, באמת הפקולטה פה מאפשרת לקחת חלק בהרבה מאוד פרויקטים אחרים, פרויקטים התנדבותיים, פרויקטים למען הקהילה. בעניין הזה באמת אני פועל בארגון שנקרא פרויקט גל, והדרכתי במסגרת פרויקט אחר שנקרא אוניברסיטה בעם. לוקח חלק בלא מעט פעילויות שמאפשרות לי גם להעשיר ולגוון ולרכוש ניסיון גם משפטי וגם ניסיון בתחומים נוספים שיתרמו לי בעתיד. מעבר לזה, זה גם חוויה חברתית מאוד, מאוד נעימה. אנשים פה נהדרים, הכרתי פה לא מעט חברים, ואני מאמין שזה גם אנשים שהלכו איתי הלאה להמשך, אז אני סך הכל באמת בסוף מרוצה מהבחירה שעשיתי, למרות ש... בוא נגיד שלא הייתי עושה אותה, לא בטוח שהייתי עושה אותה, אם היו שואלים אותי בראש, לא בטוח שהייתי הולך על זה. ועכשיו שאני כאן, דווקא די מרוצה.